עצום ישראלי נוסף שבאמת עושה חייל בחו"ל בכל הקונגרסים הכי גדולים בעולם. הם מופיעים ומייצגים אותנו ועושים הרבה הרבה כבוד לישראל ולסלסה הישראלית בכל העולם. זה הזמן להגיד להם הרבה מזל טוב, כי שי לא מזמן הציע נישואים לאושרה. הם הרצון שיצא מהסלסה. ושי ואושרת גם יש הפתעה עבורכם. לכבוד החתונה, ואני יודע שמאוד רציתם, אז שי ואושרת הולכים להיות הפרזנטורים הרשמיים של קונגרס 2013. זה עם הרבה אהבה, אהבה ממני, זה אומר שהם בעצם יובילו את כל הקמפיין שלנו, אוהבים אתכם. חברים, בואו נקבל את שי ואושרת לרחבה, עם הרבה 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 סרטון, כמו שאנחנו יודעים. Yeah.